אז ראינו, ניתחנו תמות מרכזיות בחיבור הזה, בתורת המוסר של הרמב"ם, לעומת התפיסה האריסטוטלית. הצלחנו גם על דרך המהלך שלנו להגיד, כן, יש דמויות מופת שונות, שתרבויות שונות מצמיחות. יש את האידיאל ההירואי, אם נרצה, של האצולה היוונית-רומית, מול האידיאל של הקדוש החסיד היהודי, שמתגלגל בנצרות, באסלאם וכו', והם עומדים בהתנגשות מאוד מעניינת ועשירה. הם גם נראים אחרת, הם מסתובבים אחרת, יש להם קוריאוגרפיה אחרת של הגוף. ואני רוצה לעבור לטקסט אחר, שזאת גם הזדמנות לעסוק בעולם מחשבה שהמבוא לא עסק בו באופן שיטתי, אבל כדאי להזכיר אותו. והוא קשור בתנועה מאוד מעניינת של חסידות אשכנז, שבעצם אפשר להגיד יוצרת ב100 שנה, בשנים שבין 1150 ל-1250. יוצרת שני דברים מעניינים. אחד זה עולם שלם של ספרות סוד, שיש לו מסורות משלו, יש לו טקסטים משלו, שאנחנו לא נעסוק בו במבוא, אבל חשוב להזכיר אותו. וגם היא, בצד ספרות הסוד שהיא מייצרת, היא גם מייצרת, אם נרצה, משהו שהוא קרוב לספרות מוסר. יש בתנועה הזאת, שהיא על גדות הריינוס, שהיא נמצאת במגנצה, בוורמייזה, בשפרה. יש לתנועה הזאת, אפשר להגיד, 3 דמויות מרכזיות. יש לנו את שמואל בן קלונימוס, משפחת קלונימוס, משפחה מיוחסת, מפוארת של יהדות אשכנז. שמואל בן קלונימוס, שהוא פועל באמצע המאה ה-12. הבן שלו אולי הדמות המרכזית של התנועה הזאת, רבי יהודה החסיד, שנפטר ב-1217. ותלמידו של רבי יהודה החסיד וקרוב משפחה שלו, רבי אלעזר בן יהודה מוורמס, וורמייזה, שנפטר ב-1230. הוא כתב ספר הלכה מאוד חשוב של המסורת הזאת, ספר הרוקח. במבוא לספר הזה נמצא איזה מין עיקר, איזה תמצית של תורת המוסר של העולם הזה. בליבו, אם נרצה, במרכז של תורת המוסר הזה נמצא חיבור שנקרא ספר חסידים. ואנחנו נעסוק קצת בספר חסידים, שהוא יצירת מופת קלאסית של העולם הזה. זאת תנועה, זאת תנועה חברתית, זה לא רק הגות. יש אליטה חסידית שפועלת בעולם האשכנזי, שמשאירה השפעה מאוד גדולה אחריה לתוך העולם האשכנזי, והחיבור המרכזי של תורת המוסר שלה. ספר חסידים, שיש לנו ממנו 2 מהדורות, יש מהדורת בולוניה, יש מהדורה הרבה יותר רחבה, על פי כתב יד שנמצא בפרמה, מהדורת פרמה, הספר הזה הוא לא הגות שיטתית, הוא מין ספר אנציקלופדי שכולל דרושים והוראות והנחיות ואנקדוטות ומעשים, ובכל מכל כל, מדיני ספר תורה לעניינים גם מגיים, דמונולוגיים, לענייני הנהגות, אבל הוא מיוסד ומיועד לפרוגרמה של העולם החסידי הזה, והוא ספר מרכזי בתנועות המוסר לדורותיהם. ופה גם, בגלל שכבר ראינו את 8 פרקים, את חיבור שנוצר במרחב תרבותי אחר לגמרי. חיבור שנוצר במרחב הפילוסופי המוסלמי. לעומת החיבור הזה שהוא אשכנזי, שהמגע שלו עם העולם הנוצרי הוא מאוד מורכב, הוא לא מכיל או לא משוחח עם התרבות הגבוהה של הנצרות הקתולית, שנכתבת בלטינית, אבל יש לו זיקות מאוד ערות
נרצה לתרבות הגרמנית, הנוצרית, העממית. ושני החיבורים האלה הם מאוד שונים, וכדאי גם לעמוד ולראות את ההשוואה ביניהם. מהי חסידות בספר חסידים? איזה סוג מאפיינים יש לה? ובספר הזה, שגם איוון מרקוס ויוסף דן עסקו בו, ויצחק בר וחיים הלל בן ששון, עסקו בו חוקרים שונים. יש לחיים סולובייצ'יק מאמר מרתק על הספר שנקרא 3 תמות בספר חסידים, שבאנגלית יצא. הספר הזה יש לו איזו רגישות רליגיוזית דתית אחרת, הוא של חסידים. הוא מעמיד את עצמו במובחן כתנועה חברתית גם. בעצם הוא לא רק פונה אל היחיד המצטיין שרוצה למלא את רצון השם במובן המלא של המילה, היא מנסה לייצר איזושהי גם רפורמה חברתית במובן מסוים. ואני רוצה להתעכב על מספר יסודות בחיבור הזה. דבר ראשון, התמונה של החסיד. וכשרואים את התמונה של החסיד, ואנחנו נקרא כמה טקסטים מהספר הזה, ספר חסידים, כשרואים את התמונה של החסיד, דבר אחד ברור, זה קשור לתמה הזאת של לפנים משורת הדין, אבל זה מושג הרבה יותר רחב, כי החסיד הזה הוא בעצם עוסק ומושך את רצון השם על כל תחום החיים. הוא מגלה את רצונו הנסתר של האל בכל עניין ועניין, שם הוא מחפש לו הנחיה. ההלכה היא במובן מסוים הוראות פורמליות יחסית מצומצמות למרחב הנורמטיבי הרחב הרבה יותר שמלווה את כל חייו. זה לא רק שהוא מקיים את ההלכה ויותר ממנה. מושג רצון האל אצלו מתרחב לכל מרחבי החיים עצמו. כל הקשר מעמיד בפניו איזשהו אתגר נורמטיבי חדש. והחסיד הזה, כשהוא מתואר, הנה דוגמה מספר חסידים, הוא אומר, כל דבר חסידות לנהוג בו בכל יום דברים שיצרו קשה עליו. זאת אומרת, כל יום מביא אתגרים חסידיים, כגון רכילות ויצר הרע, דברים בטלים, שלא לדבר שקר ושלא לראות בנשים, ולדבר דברים חידושים מדברי העולם, ללכת לטייל, שעל הכל יש יצר. זאת אומרת, אין פעולה בעצם ניטרלית, גם ללכת לטייל. וכן לא יסבע כלל, וכן לא יישבע כלל, ושלא להזכיר שם שמיים לבטלה. וכל כיוצא בזה שנוהג תמיד ויצרו מתגבר עליו, ואין יכול לעמוד בפניהם, אלא אם כן מילדותו החזיק בהם, ואז יש חינוך הילדים, לכן יחנך בניו באלה בקטנותם, גם כשיזקין לא יעזבם ולא יניחם. שנאמר במשלי, גם כי יזקין לא יסור ממנה. דהיינו, החסידות היא עניין שמתפשט על כל מרחבי החיים, בעצם שהוא שלילה של מרחב ניטרלי. כל דבר הוא מלחמת היצר, מאבק היצר שצריך להטיל עליו נורמות. אז זה דבר אחד. אבל דבר עוד יותר חשוב זה העמדה החברתית המסוימת של החסיד. אבל כשיחזיק האדם בתורה ובמצוות ומעשים טובים, קשה לו לפרוש מהם מפני הבושת שיאמרו הבריות כל מה שעשה עדנה כדי לגנוב דעת הבריות כדי לאל. כן? הוא אמר לאל, והוא מזכיר את זה במספר פעמים כעיקרון חסידי מאוד חשוב, שהחסיד שהוא נבדל, עומד כל הזמן בלחץ חברתי של הבושה. כן, הנה אני קורא קטע נוסף שמאוד מעניין את רבי יהודה החסיד, שהוא כנראה מחברו המרכזי של ספר חסידים.
הוא אומר, ועל הליצנים נאמר, הליצנים שבתחילת הפרק, הסעיף הזה מוזכרים, אולי נקרא את הקטע מתחילתו. הוא אומר, שורש החסידות, כן, בסימן זין במהדורה הזאת, שורש החסידות כיצד, כשאדם מושך את ליבו במידת החסידות, וקשה עליו מפני שהכל מליגים עליו ומביישים אותו, ואומרים דברים לצערו ומזכירים לפניו מעשים הרעים, הסדומיים, לא יעזוב אדם חסידותו מפני הליצנים, וייכנס במידות הטובים מעט מעט, יום אחר יום. האדם הזה כל הזמן עומד מול לעג חברתי. והוא מתאר את הלעג, כן? על הליצנים נאמר, הליצנים האלה שלועגים דו מחטיאי האדם בדבר שמדברים רע על עושי מצוות. ואז הוא אומר, וחטא גדול לומר לבעל תשובה, זכור מעשיך הראשונים, אחר שזה דש במעשה לקנוס במידות החסידות. ואינו חושש בשחוק הליצנים שיעשו ממנו העושים, שיעשו ממנו, והעושים כן לזכור מעשיו כאילו נועל דלת בפני השווים. זאת אומרת, אחד הדברים שהחסיד תמיד נתקל בהם זה הלעג הזה, מה אתה בא עכשיו ועושה, מייחד את עצמך בדברים שהם לא נצטוות עליהם, תזכור מה היית לפני זה. וכשהוא מדבר בקטעים הבאים על אותו עניין, עניין הבושה, הוא אומר, יש לו הגדרה נוספת, מעניינת מאוד של החסיד. והוא אומר, חסיד ועוד חסיד נקרא על שם והחסידה. השם של העוף החסידה. שתרגום אונקלוס וחבריתה, החסידה היא לבנה. וכתיב לא עטב פנים יחברו, לשון בושת והלבנת פנים. מה שמביישים אותו ומלבינים פניו, והוא כחרש לא ישמע, וכאילם לא יפתח פיו, ולא בייש פני אדם, נקרא חסיד. ולעתיד לבוא, פניו מבהיקים, ויזכה לשבת בשבע כיתות המקבלות פני שכינה, ונהנות מזיו השכינה שנאמר, כן, הפסוק בישעיהו, קומי אורי, כי בא אורך, וכבוד אדוני עלייך נגלה. ועלייך יזרח אדוני וכבודו, עלייך ייראה. והלכו גויים לאורך ומלכים לנוגה זורכך. אלו 7 כיתות נהנות מזיו השכינה. החסידות היא בעצם היכולת לעמוד בפני הבושה החברתית של חברה לועגת, לאדם שבעצם עומד מלגד, עומד מולה. אז ראינו שני דברים בינתיים במוטיב הזה של החסיד, איך שהוא מתפרש כאן. האחד זה הרחבה של תחום הנורמטיבי על כל הקשרי החיים כולם, גם מה שהם נראים ניטרליים, שיחה בטלה, טיול וכו'. גילוי רצון השם בכל מצב אפשרי. דבר שני זה היכולת של החסיד לעמוד מול הלעג החברתי באיזה מין מידת השתוות מתמדת, שבו הוא לא נמנע מהמעשה הטוב מפני הבושה. וכאן אנחנו עומדים אולי בהקשר הזה של הבושה החברתית כניסיון הגדול ביותר שהחסיד אמור לעמוד בו. והספר הזה מעלה שוב ושוב את ערך הניסיון. וזה, אם נרצה, בניגוד מוחלט לכיוון הזה שהרמב"ם דיבר עליו, של פיתוח הנטייה על המעשה הטוב. אני אקרא קטע על העניין הזה של הניסיון, שקשור מאוד בעולם הזה של יהדות אשכנז. מרכזיות הניסיון בתודעה. אומר לנו ספר חסידים את הדבר הבא, יסוד היראה,
היסוד של יראה, אגב, מאוד מרכזי בספר הזה. יראה לא הפחד מעונש כמו הבושה או החרדה מפני אי השלמות, מפני הכישלון, בעמידה מול האל שהוא תמים דעים, שהוא שלם ומושלם. יסוד היראה הוא הניסיון, כי עיקר היראה ניכרת בעת הניסיון. וכמו שניכרת היראה ביצר נשים, ביצר המיני, כך ניכרת בכל מיני יצרים. והקדוש ברוך הוא אינו מביא הכל בניסיון, אלא כשמדבר לעשות טובה לאדם, בא השטן שהוא מידת הדין לפני הקדוש ברוך הוא ואומר, ריבונו של עולם לא ייתכן לעשות לו טובה עד שיעמוד בניסיון. לכך צדיקים נשבעים ליצרם לכובשו. וכן כשהביא הטובה על שאול וזרעו ניסהו, וכן אברהם ואיוב, לעולם יהיה האדם ערום ביראה, מענה רך משיב חמה, מדבר שלום עם אחיו ועם קרוביו וכו' וכו'. יש פה, וזה אתוס חסידי מאוד עמוק. העמידה בניסיון, דהיינו, הערך המרכזי של הפעולה הדתית הוא היכולת שלך להתגבר על התשוקה. יש פה איזה מין רגע של הקרבה למען מילוי רצון האל. זה מאבק מתמיד של עמידה בניסיון שבו ככל שהיצר גדול יותר, כך הערך של הפעולה גדולה יותר. העיסוק גם פה במיניות הוא מאוד מאוד מרכזי. הניסיון אולי הגדול ביותר שיש, וכאן הזיקה של העולם של חסידי אשכנז לשאלות האלה של מרטירולוגיה, של קידוש השם. הניסיון הגדול ביותר שיש לאדם, הדחף הגדול ביותר של האדם, זה דחף הקיום שלו, דחף החיים. ולכן המבחן האולטימטיבי זה כשדורשים מהאדם למסור את נפשו, לעמוד בנאמנות, ופה בהיסטוריה של מעשה הצלב האשכנזים, ולמסור את נפשך כדי לא לצאת לשמד, לא, במקרה הזה לא להתנצל. בעצם קידוש השם בתוך התפיסה הזאת, הרגע הזה של מסירת הנפש, הוא לא אקט יחידאי, קיצוני, מבחן שבו אתה עלול להיקלע אליו, ואם אתה נקלע אליו, אתה מקווה שתעמוד בו. הוא בעצם מקרין על כל תפיסת החיים כולה. החיים כולם הם בעצם מעין עקדה, מעין עקדה מוקטנת, שבה אדם שהרחיב את תחום הנורמות על כל מכלול הקיום האנושי, מתגבר על יצרו. וחסידות בהקשר הזה, אם כך, יש לה תמונה מאוד שונה. היא מרחיבה את הנורמות על כל מכלול, זה לא רק לפנים משורת הדין. יש לה עיקרון חברתי מאוד ברור של העמידה בפני הבושה, כמרכיב זהות של התבדלות חסידית מהחברה. ובהקשר הזה של הבושה, הניסיון המתמיד שבו אתה צריך לעמוד. הערך של החיים הדתיים הוא ערך שהוא בפעולה, זה נכון. הפעולה היא זאת ששם נמצא הדגש של החיים הדתיים, לא כמו אצל למשל בכיי בן פקודה, אבל ערכה הדתי של הפעולה היא נגזרת של היכולת שלך לגבור, להתגבר על התשוקה. בתוך ספר חסידים הזה, שאנחנו מוצאים אותו, יש מרכיב של התנגשות עם אידיאל טיפוס שצומח בתקופה הזאת בעוצמה עצומה בעולם האשכנזי, בעיקר בצרפת, שקשור לרש"י ומשפחתו, בעלי התוספות. תלמידי חכמים מובהקים שהמשא ומתן ההלכתי מייצר אצלם, הייתי אומר, שני סיכונים. הסיכון האחד זה הגאווה של החריף, האינטלקטואלי, הנרקיסיזם של הלמדן,
שרוצה להבליט את עצמו בתחרות למדנית מאוד קשה, כשספר חסידים, שאפשר להגיד שהמקור שלו במשפחות אשכנזיות ותיקות, שמוסרות את האתוס הוותיק לפני העלייה של התרבות הלמדנית החדשה הזאת, שמנסה להתמודד עם התופעה הזאת של התלמיד חכם החריף, אם נרצה, עם הנטייה הנרקיסיסטית, וכחנית, תחרותית, שיש בה את היוהרה, אם נרצה, של האינטלקטואלים החדשים. ויש עוד משהו שהעולם הזה מייצר, עולם התלמידי חכמים, שהעולם החסידי הזה כל הזמן מתנגש בו. זה למדנות לשמה מפולפלת, שכבר ממיתה מהחזרה אל היסודות הישרים והפשוטים יותר של המעשה הדתי, בשם איזשהו חידוש. והרצון לחזור ולעגן סוג של דתיות רדיקלית, אבל לא מתחכמת, שמאפיין את כל החיבור הזה. כך שראינו בצידה של ספרות המוסר היהודית שצומחת בספרד, במגרב, במצרים, ספרות מוסר שההקשר שלה הוא הקשר נאו-פלטוני אריסטוטלי. צומחת לנו ספרות מוסר אשכנזית וספר חסידים, שבמרכז שלה, את המרכז שלה מאפיינות דמות מסוימת של חסידות. אני רוצה לעבור לטקסט האחרון שלנו, אולי החשוב ביותר בעולם המוסר היהודי שאחרי ימי הביניים, הספר מסילת ישרים של הרמח"ל, של משה חיים לוצאטו.